מכבודו. זה החתן של האדמו"ר מגור. ראש ישיבת חידושי ערים. שור קוראים. סיפרתי לרב, אפשר להיכנס. רק שמע על הבחורים של גור, איך הרב הנהיג את הלימוד בעל פה. יש כמה מגמות. אילם לומדים היו מחודדים. יש בחורים סיכומים ברורים, 3 תירוצים, 3 קושיות, 3 תירוצים. זה הרב הכניס באלפי בחורים. לגור. פיגור. טוב, גור חסידות קדושה ומפוארת. אתם מיוחסים גם לאדמו"ר? למי אתם מיוחסים? מה זה מהצאצאים של החסידות? לא, אנחנו קרמשנה ובר שם טוב, רופשיץ. רופשיץ, רבי צבי נפתלי מרופשיץ. רבי נחמן גם? הייתי אצלו בקבר הרבה פעמים. דגל מחנה אפרים. דגל מחנה אפרים, רבי סידלקוב, כן? דגל מחנה אפרים. ורבי מרופשיץ, בעל שם טוב הקדוש. רבי מאיר פרמישלן. הגאון מווילנה. גם לגר"א, כן? יש שטרנבוך דוד שלי, דוד גדול שלי. אתם אחיינים של הרב משה שטרנבוך. סבתא שלי אחות שלה. ככה, כמו שחותם, נין ונכד רבנו כן, לרבנו הגר"א, נזיר הקודש של הגר"א. עשיתם את הייחוד בין החסידות לליטאים. יפה, יפה. מה הרב אומר להכניס לבחורים משהו? בחלק של החסידות, של ההשקפה, שיהיה לחיים. אני חושב להכניס יותר את הדיבוק של אהבת חברים. אהבת חברים שיתמכו ויעזרו אחד את השני. זה הדבר שיכול להיות הכי הרבה לעזר ולתועלת, כי היום הדור כל כך חלוש שצריך לתת יותר את האחדות והדבקות, אהבת חברים, שיכבדו אחד את השני ועברו אחד את השני. עובדים על זה חזק. זה הכי חשוב, להיזהר, לא לבזות, לא לצייר מישהו, להרגיש את הקדוש ברוך הוא, להרגיש את התורה הקדושה, זה ביחד. אני אמרתי שהקדוש ברוך הוא שהוא בערך לאברהם אבינו אמר לו כחול אשר על שפת הים. אמר לו כחול אשר במדבר, כחול אשר ביערות, במדבריות. אמר כחול אשר על שפת הים. הכחול אשר על שפת הים הוא החול היחידי שהוא יישא. ככל שהוא בים הוא יישא. ככל שאתה תופס אותו, מרים אותו, הוא תמיד יהיה דבוק, הוא על שפת הים. אם הוא קצת לא יהיה על שפת הים, הוא חול מפורד. לכן הברכה שהשם ברוך הוא בערך לאברהם אבינו זה חול אשר על שפת הים. זה אחדות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נלמד את התורה, אבל אנחנו נהיה מאוחדים. להחדיר את האחדות, את הדבקות, שאחדות ודבקות אז רואים גילוי אלוקות. הגילוי אלוקות זה לראות את גדולת השם ברוך הוא בכל מציאות, אבל הדרך לזה זה על ידי אהבת חברים, על ידי להרגיש אהבת ישראל ממש, ואהבת לך כמוך, להרגיש את זה כל התורה כולה, להרגיש את זה ממש, לחיות ולחוש את כל התורה בזה. השם זה רוב התורה, השם בשבת. כן, נכון. הרב אומר תמיד, ואהבת לך כמוך, אני השם. להביא את אני השם זה רק על ידי אהבת לך כמוך. חסידות גור היא משהו הפלא ופלא בכל העולם. מה שאתם ערים זה חסידות קדושה וטהורה, קודש קודשים. הם מקבלו מהעמוד האמת, מקוצק, רבי מנחם מנדל מקוצק. כל הקדושים שלכם, אני מאוד הייתי רוצה אם יש תמונות של המיוחדות של השפת אמת, אם יש... שפת אמת יש ספק על איזה
איזה תמונה זה? מה הכוונה לזה? יש תמונה אחד, ספק אם זה הסרט הזה. איזה תמונה זאת? איך הוא נראה שם? נצח ענק. שרואים אותו אומר תהילים? לא, זה האמרי האמת. זה אמרי אמת, כן. משהו לא רחוק מהאמרי האמת, מזכיר קצת. מזכיר כאן, כן. זה רואים קצת מטושטש כזה. כן, אז יש לי את יש זה, כן. ספק על זה. מעניין אם יש לכם תמונות שלהם. רציתי לראות אם יש. אז מי יש הכי רחוק מהחסידי גור שיש? תמונות? כן. ברבונים יש איזו תמונה שכנראה זה לא רק ציור. בחידושי ערים אין משהו. כן. בכלל. בחידושי ערים. השפת האמת מגור אין. והלב שמחה יש הרבה, כן? יש הרבה. כן. אז הלב שמחה אין לי הרבה תמונות. אם יש תמונות של הלב שמחה עם רעמת גם, אם יש תמונות שלה עם רעמת, אנחנו נשלח. כן, נשמח לקבל. יש לי אלבום שאני אוסף על כל התמונות של הקדושים. ממש, יש לי תמונות נדירות מאוד מאוד. יש לי גם את התמונה של, נראה לי זה רבי אברהם מרדכי, שהוא יושב באונייה. כן, זה הוא התמונה שלו? כן, כן. שהוא באונייה, נכון? כן. אז יש לי גם זה. זה הפנים קדושות מאוד מאוד. יש גם את התמונה שצילמו בשבת. זה נכון התמונה הזאת? שרואים את אחד נראה לי זה אמרי אמת מגור, כן, שצילמו אותו בשבת. כן, פה עם השטרמל וראו חסידים הולכים כן, כן. וצילם אותו גוי, נכון? צילם אותו איזה נוכרי, צילם אותו בשבת שהוא הולך עם הבגדים. זה גם תמונה אמת, נכון? כן. באונייה גם החפץ חיים היה, לא רצה לגשת שיראו אותו. אז הוא אמר מי אני וזה, אז המאמת אמר לו, לא בשבילך, בשביל האנשים, אז הוא הסכים. להצטלם? כן, לא, שיראו אותו. הוא לא רצה, כאילו, מה אני אצא, שיראו אותי, שיראו... בתחנה, כאילו, כשנעצר, המאמס יצא, שיגיד לו שלום. יפה. חפץ חיים אמר, מי אני? אז המאמס אמר לו, צריך לוותר גם בשביל עם ישראל משהו. אז הוא הסכים. זוהר הקודש. כבודו ייתן לנו גם איזה חיזוק, יגיד לנו משהו. ייתן לנו חיזוק, משהו, יברך אותנו גם. ימשיך להאיר את האור של השם יתברך, שהשם ייתן לי את הכוח לשמוע דברים טובים, לשמוע בשורות טובות מעם ישראל. צריך הרבה כוח, הרבה עם ישראל עכשיו. זה לא פשוט, התקופה הזאת, מה שעם ישראל עובר, זה משהו ממש קשה, קשה, כואב לשמוע, אני שומע דברים שהם פרות תח ותת, מה שהיה. ממש דברים שקשה להסביר שזה היה בדור שלנו, ממש דברים, מיתות משונות, אנשים סיפרו לי על קרובים שלהם שאיבדו, וממש דברים קשים, מראות, אנשים של זק"א סיפרו לי דברים, ממש דברים בטרת פלאים, ממש מצפים שיהיה מנחם לה. מצפים על זה, מתפללים, ונשמחים וסומכים על רק רחמי השם יתברך. רק רחמי השם יתברך, עודך השם כי ענפת בי. זהו. מבקש מהשם שכל הגבורות, כל הדינים, כל הצרות יתבטלו ונראה את רחמיו יתברך עלינו, שירחם עלינו. יראינו בבניינו, ישמחנו בתיקונו, בבית המקדש, ונהיה כולנו מאוחדים, אחדות בעם ישראל, גאולה. זה הדברים שאנחנו יכולים רק לצפות ולראות. שזה יקרה, בעזרת השם, זה יגיע. אמן. אמרנו אתמול, לא יודע, אולי אם פגע בך מנוול זה, פשוט הוא שאפילו אם כבר פגע, זה הדגש, אם פגע בך, אפילו אם כבר פגע בך, עדיין התורה יכולה להציל. אתה יודע, הכל כל יעקב וידיים ידי עשיו. חז"ל דורשים, רש"י מביא את המדרש. בזמן שהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. לכאורה זה הפוך מהפשט. הרי הפשט הוא הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. איך דורשים אין הידיים ידי עשיו? הפירוש הוא שיצחק אמר, זה לא אותו בן אדם. הכל כל יעקב וידיים ידי עשיו הם לא אחד, זה שתיים. אז גם יהודי שכבר היצרה פגע בו, זה לא הוא. הוא נשאר כל יעקב. זה רק נדבק. את ההדבקה הזו אפשר לסלק.
יפה. מי שלומד תורה, לאט לאט הרע לא חלק מהתורה. אמרתי פעם, זה על מה שכבודו אמר, אמרתי פעם שהרי חכמים יודעים שאין פגיעה אלא לשון תפילה. אז אמרתי, אם פגע בך מנוול זה, זאת אומרת, אם הוא פגע בך זה בגלל שלא התפללת בכוונה. כי יצר הרע יכול להיכנס מתי שבן אדם לא מתפלל. אז אם פגע בך מנוול זה, זה מידה כנגד מידה שבתפילה לא התחלת כראוי, לא התפללת את המידה כמו שצריך, אז הוא פגע בך בתפילה. אז לכן מושכהו לבית המדרש, תמשוך אותו למקום שבו אתה צריך להתפלל, שאתה קובע תפילתך, תוכל לסלק אותו ממך. כאילו, כי להתגבר עליו זה רק על ידי התפילה. ככה פעם אמרתי, כי לימוד התורה, החכמים דורשים בתענית, התוספות בדף ז' בתענית, גם פסחים בדף נ', יום הדף ע"ב, החכמים לומדים על התורה שהיא לשמה, אז ככל שהתורה לשמה היא שמה דחיה. אבל אם תורה שהיא לא לשמה, אז חס ושלום שמה דמותה. אז אמרתי פעם, למה זה הכוונה שמה? מה העניין של שם? כי זה כמו להגיד לנו שאדם שהוא אוכל איזה דבר רפואה, הוא מבריא את גופו. אם אדם אוכל דבר שהוא מזיק לו, הוא שם, אז הוא פשוט מזיק לו. אז לפעמים גם בתורה הקדושה, שאדם לומד אותה בקדושה וטהרה ואומר לשמה, אז הוא יכול בקצת לימוד קטן, יכול לעלות לעולמות, כמו בעל שם טוב הקדוש, שהוא היה הולך מישהו לאיבוד, הוא אומר, הביאו לי הזוהר. הוא פותח את הזוהר, קורא כמה שורות ורואה מסוף העולם ועד סופו. ברגע קל של לימוד לשמה, ברגע קל משיגים קדושות וטהרות לאין שיעור ברגע קל בלימוד. וגם הפוך, שאדם לומד בשביל שהתוספות אומרים להתקרות רבי, שהוא רוצה להתגאות לקנטר את חברו. למה לקנטר? שכל מטרת הלימוד שלו זה להחשיך את אור השם, כי הוא רוצה להקנית את חברו, רוצה להעלים אותו, רוצה לפגוע בו. אז לכן כל הלימוד שאנחנו צריכים ללמוד היום הוא לא רק לשם שמיים, אלא בשביל אדרבה, לא רק שאני לא רוצה לקנטר, אני רוצה להגדיל את החבר שלי, אני רוצה להאיר אותו, אני רוצה להרים אותו, אני רוצה לעודד אותו, אני רוצה להרים את התורה. בסופו של דבר זה להרים את התורה. ולכן שאנחנו מתפללים, לכן התורה היא, אנחנו צריכים הרבה לעשות אותה לשמה בשביל לקבל את ההשפעות שלה, בשביל לקבל את הקדושה שלה ואת הטהרה שלה. אבל בתפילה, אז גם בין לשמה, בין לא לשמה, אז היא תמיד יכולה יותר להציל מן אותו יצר. ככה פעם חשבתי. כתוב גם תורת תבלין. תבלין זה טיפה. נכון. אפילו טיפה יכול לסלק את ההר הגדול שלה. את ההר הגדול, נכון. נדמה לו כהר. נכון, נדמה לו כהר, נכון. חשבתי שמשכהו לבית המדרש, מה בית מדרש ליצר? ספרי מוסר. זה משכהו לבית מדרש. נכון. מעניין שחובת הלבבות יש לו 10 שערים. זה נראה סתם, אבל רואים שזה כל הקומה של הקדושה. נכון. אותו דבר מסילת ישרים, הגאון אומר, הגאון מווילנה, וגם במרשה כתוב שהברייתר ופנחס בן יהודה זה 10 בעצם. נכון, כן. הכל לבנות חזרה את לבנות אותה, זה הכל, כן. יש 10 קטרין סבותה ו10 קטרין, הקטרים של הקדושה. שאדם יכול תמיד או שהוא למטה או שהוא יכול לעלות למעלה, אבל כל המלחמה שלנו בעולם הזה, יש לנו מלחמה אחת ומלחמה שנייה. מלחמה אחת זה מלחמה שאדם צריך לגלות אלוקות על האיברים שלו, והוא בעצמו לראות אלוקות, והמלחמה השנייה זה לגלות אלוקות לכל הנבראים. ואדם שמסתלק מן העולם, שחד ושלום, הוא לא רק שהוא לא גילה אלוקות לעולם, הוא גם לא גילה לעצמו, אז הוא מסכן גדול. כי צריך אדם בעולם הזה, כבר הוא נמצא בעולם, הוא צריך לחקוק בעולם הזה גילוי אלוקות. זה התכלית והמטרה שלנו בעולם. שפת אמת מלא. כן, שפת אמת, כן, נכון. מלא. וכל עניין של השבת גם, זה מה שהוא כותב, שויצא יעקב מבאר שבע, ויצא יעקב כל האור של הצדיק, כל ההשפעות, הכל מבאר שבע, משבת. לכן כל השבת סובב אצלו, כי כל המטרה שלו זה רק לגלות אלוקות, לגלות את האור של השבת. כי השבת היא העולם הבא. השבת זה היום היחידי שהוא תכלית 6 ימים. וזה התכלית שאנחנו צריכים להיות כל יום בשבת. למה? בשבת כולם יודעים את גדולתו של השם, כולם מכירים את מציאותו. בששת ימי חול יש מחשבה על העולם הזה, יש מחשבה על מלאכה, יש מחשבה על אותו עניין.
אחרי מסרת שבת בדף ק"ן עמוד ב' הגמרא מספרת על אותו חסיד שגדל לו צלף אחד, אז הרמ"א מפנו, מרש אוסטרופולי גם כותבים שזה היה גלגול של צלף אחד, כאן זה צלף אחד, אז לתקן אותו. אז הוא אומר, מה הכוונה? שבשבת עצמה, שלא יהיה מחשבה, שאפילו מצד מחשבה, הוא רק חשב איך לתקן את הגדר. אז הוא אמר, זה היה בשבת, הוא לא רוצה לתקן עולם ונעשה לו נס. כי רואים שבשבת יש כל כך גילוי אלוקות, שאסור שיהיה שום דבר של מחשבת עולם הזה ביום שבת. וביום חול, כל העולם לא רק חושבים על העולם הזה, גם יכולים ליפול בעולם הזה. לכן זה מטבע שהעולם טובע בו, כל העולם. הוא מביא את האדם למטה. אבל השבת, שאנחנו זוכים לדרגה הזאת, לידע גדולת השם ולראות המציאות, לראות גילוי אלוקות, אז הכל נחקק המציאות אלוקות בכל העולם, וכל העולם רואה גילוי השם, גילוי שכינה. אמרי האמת מביא מפרשת תצווה משהו נפלא מהבעל שם טוב הקדוש, שכמו בציץ היה כתוב קודש לשם, בשבת נחקק בכל העולמות המילים קודש לשם. איפה שהולכים קודש לשם, אז במילא אסור שיסיח דעת, כמו שכתוב בציץ. וואו, זה נפלא. זה היה פשוט יוצא אדם בתפילין ערב שם בשמחה שיחה. צריך מערב שם. להיות עם גילוי אלוקות. לראות אותה ממש ככה, לטוטפות בין עיניך. עוד להטריח, אנשים מחכים. תהיה לכם בצורות טובות. שימי זה בעניין טלפון. שיהיה לכם בשורות טובות והצלחה רבה. המשיכו להעיר את תור השם. אני יותר ממני, אני לא שווה כלום. שיהיה לכם סייעתא דשמיא ונחת ושמחה וכל טוב ומכל טוב, וזכיתי מאוד להכיר את הצדיק, את הרב. מי שהרב בוסה היה בישיבה והוא דיבר על הרב, הבחורים כל היום שואלים את הראש הישיבה, מתי הרב מגיע, מתי הרב מגיע. בבקשה כל מי שיש לו פתק. כל מי שיש לו פתק מבקשה לשים פה, לא להגיד את הפתקים. מי שרוצה לתת צדקה, פדיון יכול לשים פה, מי שיכול לשים את כל הרב. בבקשה לא להגיד את להגדיל תורה ולהדיר ולנצח. תודה רבה על הספרים, תודה שזכרתם. תודה.